שלא לאהוב אותך, ריקוד של שמולי גוברי. אנחנו מתחילים יד ימין ביד ימין, שנינו ברגל ימין, והיד של הבת על הכתף של הבן, שלושה צעדים בימין. אחת, שתיים, שלוש, הבת מסתובבת שמאל אל הבן, ואנחנו ממשיכים ביחד דרך כתף שמאל, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סיימנו פנים לכיוון ההתקדמות, כתף ימין החוצה. מכאן יש לנו צעדה תימנית והבת עוברת מתחת ליד שמאל. אחת, שתיים, שלוש, ועוד צעדה תימנית היא פונה למרכז. מכאן אנחנו מתרחקים בצעד של נעלה, פשוט, שנינו עושים נעלה וציר ימינה. אחת, שתיים, שלוש, אנחנו חוזרים למרכז דרך כתף שמאל, שתי תימניות במקום, ומתחילים מההתחלה כשכתף ימין, כשהיד של הבת על כתף ימין של הבן. נעשה את זה ברצף. אחת, שתיים, שלוש, הבת באה אל הבן, מסתובבים ביחד. צעדה תימנית, הבת עוברת, עוד צעדה תימנית ונפרדים. נעלה, נעלה, חוזרים דרך כתף שמאל, שתי תימניות, יפה מאוד. אנחנו בחלק השני של הריקוד בפזמון, שמתחיל באחיזה עליונה. יש לנו בעצם פעמיים אותו צעד, יש לנו על קו המעגל פנים למרכז, עלה, מים לאחור לפנים, צעדה תימנית וביחד מסתובבים שמאלה, ושוב, עלה, מים לאחור לפנים, צעדה תימנית מסתובבים, הבת מסיימת בחוץ, הבן בפנים. סיום החלק הזה, אחרי שעשינו פעמיים את העלייה הזאת, אני עם כתף ימין פנימה, היא כתף ימין החוצה, יש לנו משקל, משקל סגור, כשיד ימין למעלה, זה בדיוק הוא אומר שהוא חוזר כמו גל ים עקשן אל החוף, אז אנחנו עושים את התנועה הזאת, ומכאן סיבוב של הבת ימינה ושמאלה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ומכאן אנחנו מוכנים להתחיל שוב או את הפזמון באחיזה העליונה, או שמוכנים להתחיל שוב את הבית, יד ימין ביד ימין עם הכתף, אחת, שתיים, שלוש, וכך ממשיכים. עכשיו לריקוד יש סיום מיוחד, אנחנו נראה אותו. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, נפרדים, שתי תימניות. בסוף, באחיזת ידיים הזאת, אנחנו עושים פשוט סיבוב ימינה, סיבוב שמאלה, מסתכלים אחד על השני, זה הסוף של הריקוד שלא לאהוב אותך, שמולי גוברי. שלא לאהוב אותך איך אפשר אם יופייך גואש מדליק כך לפתע בלב השאר סרנדות של אש שלא לאהוב אותך איך אפשר אם בין כל הנשמות בחרת בשלי כמו בעיר כבושה לעשות בשמות ניסיתי לומר על הססות כל גשר לזרות אך כלום לא עוזר ושוב זה חוזר כמו הים עקשן אל החוף שלא לאהוב אותך איך אפשר אם יופייך גואש מדליקך לפתע בלב השאר סרנדות של אש לחדור שחר חוסה איך אפשר כאן לדרוש עם מי שאצלך את ראשו כבר שם מאבד את הראש ניסיתי לומר על הזה סוף כל גשר לסרוך אך כלום לא עוזר ושוב זה חוזר כמו הים העקשן אל החוף אפשר אם יופייך גואש מדליק כך לפתע בלב השאר סרנדות של אש שלא לאהוב אותך איך אפשר איך אפשר איך אפשר איך אפשר